שלום, כיף שבאתם. אתם רוצים אולי לשבת קצת? יאללה, בוא. זה מעולה. טוב, הכדורסל מבחינתי זה באמת, זה יותר מסתם משחק, זה ממש דרך חיים. אני עם הכדור הכתום התחלתי כבר מאז שאני זוכר את עצמי, מכיתה ב'. זה בעצם מה שהציל אותי בעצם יש לי כל כך הרבה אחים בבית, וזה בעצם מה שהציל אותי כל העולם הגדוש הזה, זה מה שכאילו ראיתי הפסקה קצת. אחרי השביעי אני בעצם, באמת הראש שלי כל כך לא היה בכדורסל והיה לי קשה, הראש שלי היה ממש כל כך בעזה וכל כך רציתי להיות עם החיילים, אבל אני הבנתי שבעצם זה הייעוד שלי בעולם. הגיעו אליי מסרים מכל הילדים בעולם שבעצם זה הדבר שמציל אותם, וילדים מהעוטף ומיישובי הצפון, שבעצם זה מה שמחזיק אותם ונותן להם קצת רוח במלחמה הזאת. ובאמת אני אמרתי כאילו, עשה אותי כלי לשליחותך, אני הרי הילד הקטן, שאני זוכר את עצמי מסתכל על הגדולים האלה שבאים ועל הכוכבי כדורסל האלה, שבעצם הם אלה שמעלים לי חיוך על הבוקר גם הרגעים הקשים. ואני באמת אמרתי שזה הייעוד שלי היום, ואני אמרתי שאני לא משחק בשבילי, אני שיחקתי בשביל השליחות שלי, ואני באמת הבנתי, ואני באמת חשבתי שזה השליחות שלי בעולם כרגע. אני בעצם מעלה אתכם עכשיו בחדר שלי, זה בעצם האוסף שלי של כל המדליות והפערים מהקריירה העשירה, כמו אחריי. זה השחקן המצטיין של העונה, אחרי שהיה לי שם ויכוח עם אחד השחקנים בקבוצה, המאמן לחר, זה מהשנה האחרונה שלי, עם הממוצעים המדהימים בהפועל צור הדסה. זה מדליה בעצם שקיבלה לי את השחקן המשתפר של העונה, זה עוד בשנים הראשונות שלי בקבוצה. זה השחקן המצטיין לפני שנתיים, זה הסטריטבול צור הדסה. תשמע, התקשרו מאליצור, אבל הסכום שהם הציעו היה מגוחך, מה אני אגיד לך? בשביל סכום כזה לא הייתי נכנס בכלל למשא ומתן. בקיצור, אחרי יום-יומיים שניסיתי להגיד להם מה המחיר האמיתי, הם הפילו את המשא ומתן, חבל, יכול להתקדם הלאה, אבל לא תמיד זה הולך. כל יום, בעצם אתם רואים פה את דור העתיד שלנו, ובאמת תמשיכו לשחק. זה באמת דור מאוד מוכשר, ואני מצפה לו גדולות. יש לנו פה שחקנים שמשחקים כבר בליגות גבוהות, עם מאמנים ושחקנים ברמה גבוהה, ואני באמת רואה בזה המשך ישיר, ובאמת בשביל זה אני עושה את הפעילות שלי, אני באמת מרחיב את הלב לראות את הנוער הזה. אני יושב עכשיו קרוב אל השמיים, מנסה למצוא תשובות לשאלה, על הדרך גם חולץ את הנעליים, חיילים עכשיו עוזבים את המרכבה, כן אני יושב שם חושב, קצת עלייך להכאיב מעט ללב, את המשפט הבא את בטח מכירה, יום יומיים אני בא בחזרה, נגמר, נגמר, נגמר.